כל שנה מועדון האדוונצ'ר יוצא לטיול מיוחד. 5 ימים של רכיבה רצופה, מהקצה הצפוני של הארץ ועד לדרומה. זה לא סתם טיול, זה מסע. מסע שכל רוכב סוחב על האופנוע את כל מה שהוא צריך. ציוד, אוכל, ביגוד, ולפעמים גם לא מעט תושייה. המסלול עובר דרך חלק מהאזורים הכי יפים ומאתגרים שיש לישראל להציע. במהלך הדרך, אתה מגלה לא רק נופים ואנשים, אלא גם לא מעט על עצמך. אני הצטרפתי ל3 ימים בתוך המסע, ובזמן הזה למדתי משהו על עצמי, גם כרוכב וגם כבן אדם. זו הפעם הראשונה שאני יוצא למסע חוצה ישראל. אף פעם לא עשיתי משהו כזה. אני בדרך לנקודת המפגש וההתרגשות בה מתחילה לבעבע. בינתיים אני פשוט נהנה מהרגע. השמש מתחילה לעלות, הדרך פתוחה, וזו התחלה מושלמת למסע שאני בטוח שלא אשכח. היום השני של חוצה ישראל מתחיל ברכיבה זורמת בשבילים קלים, בנוף שפשוט קשה להוריד ממנו את העיניים. יש משהו מיוחד בלרכוב בשיירה ארוכה, עם כל כך הרבה רוכבים מסביב. זו חוויה אחרת לגמרי. עידו הכרמל, עוזר הצלם שלי להיום, ינסה לתפוס את הרגעים מהזווית שלו. הגענו לעלייה לא הכי קשה, אבל ארוכה. כדי להימנע מהאבק, אנחנו מסנקים אחד אחרי השני, שומרים מרחק ונותנים גז בזמן הנכון.
בסוף העלייה חיכתה לנו הפתעה. אלון, שבשנה הזו נמצא ברכב הליווי ולא על האופנוע, ארגן לנו אבטיח קר ומושלם. אחרי אבק, חום וטיפוס, אין דבר יותר טוב מזה. תודה אלוף. בחוצי ישראל יש גם קטעים של אספלט, לא הרבה, אבל גם שם הנופים פשוט עוצרים את הנשימה. לפעמים דווקא הכביש מאפשר לעצור רגע, להסתכל סביב ולהבין איפה אתה באמת נמצא. אחרי קטע קצר בכביש, אנחנו שוב בשטח. הנוף משתנה במהירות, הירוק נעלם, ובמקומו מגיעים הגוונים החמים של המדבר. השפילים נפתחים, הקצב עולה, והתחושה כאילו נכנסנו לעולם אחר. הדרך מתפתלת בין הערים, נוף שפשוט קשה לתאר במילים. הרכיבה פה מהפנטת. כל פנייה מגלה עוד זווית יפהפייה. מרגיש כאילו אני רוכב בתוך תמונה, ואני לא רוצה שזה ייגמר.
יום הרכיבה מגיע לסיומו. אנחנו בדרכנו לחן, לנוח, לאכול טוב ולאגור כוחות למחר. השמש שוקעת לאט מעבר להרים, צובעת את השמיים בכתום והאוויר כבר מתחיל להתקרר. סיום מושלם ליום גדוש בחוויות. היום אנחנו נכנסים עמוק אל תוך המדבר. המסלול צפוי להיות ארוך, מאתגר יותר, ואולי, אם יימשך יותר מהמתוכנן, גם ייגמר בלילה. אנחנו יוצאים לדרך שיירה ארוכה של רוכבים לתוך השטח הפתוח. היום מצטרף אליי בתור עוזר צלם תומר נחום, שיטייל את הדרך דרך העיניים שלו. מה שאנחנו עוד לא יודעים, זה שתקלה אחת קטנה הולכת להפוך את היום הזה להרפתקה שאף אחד לא ציפה לה. אנחנו בעלייה תלולה ומסולעת, רוכבים לאט בשיירה. הבעיה, כשמישהו נעצר, כולם נעצרים אחריו. כדי לעבור עלייה כזאת צריך לשמור מרחק ומהירות. אבל אני מתקרב כדי לצלם את הרוכבים מקרוב. אנחנו מגיעים לנקודה גבוהה עם נוף מדהים, המקום המושלם לעצירת קפה. זה גם הזמן לתמונה הקבוצתית המסורתית של הרוכבים. הלו. תעלם לי את העמדה. יש קפה? אם כבר עצרנו, זה בדיוק הזמן לטפל באופנוע שהבולם הקדמי שלו התחיל לנזור. לא אידיאלי, אבל ככה זה במסע. תמיד יש איזה אתגר קטן שמתגלה בדיוק כשעוצרים לקפה. דני התותח מיד נכנס לפעולה ומתחיל לטפל בעניין. רמז קטן? זו לא התקלה האחרונה שהוא יתקל בעניין. אנחנו ממשיכים לעומק המדבר, והשטח משתנה. מה שהיה קודם זורם ונעים הופך עכשיו לתוואי יותר טכני או מאתגר. ופה אתה כבר באמת צריך להשתמש בכל כישורי הרכיבה שלך כדי לעבור את המכשולים בהצלחה.
אנחנו רוכבים גבוה בערים, על שביל צר עם נוף מטורף. כל סטייה מהשביל עלולה להיגמר בנפילה מגובה רציני, אז אין מקום לטעויות. כולם בשיא הריכוז, מתקדמים בזהירות, בלי להוריד את העיניים מהשביל. בשלב הזה לרוב הרוכבים, כולל אותי, כבר נגמרו המים. כדי להוסיף לדרמה, יש לנו גם אופנוע עם ידית תלת שבורה. אז אנחנו עוצרים, מתחלקים במים שנשארו בינינו, וממשיכים בזהירות קדימה, עד שנמצא איפה למלא. מה שאנחנו לא יודעים, זה שהיום שלנו עומד לקבל תפנית שאף אחד לא ציפה לה. בזמן שתקנו את האופנוע, עמדתי בשמש, בלי כובע, בלי מים. חום מתחיל להשפיע, ואני מרגיש כאב ראש שמתפתח. אבל אין הרבה ברירות בשטח, פשוט ממשיכים לרכוב. באמצע אחת העליות, אצל אחד הרוכבים, השרשרת קופצת מהגלגל שיניים האחורי. אנחנו יורדים אליו, לבדוק מה קורה ולעזור. בהתחלה זה נראה פשוט, החבר'ה מנסים להחזיר את השרשרת למקום. אבל משהו שם לא מסתדר. לאט לאט אנחנו מבינים שהבעיה הזאת הולכת להיות יותר מסובכת ממה שחשב. יש לך מים אולי? מים ביחד. יש למים, כמה מים פתאום? אמרתי, אתה בהרפתקה. יותר מדי סרטים היום שאתה מתקן דברים היום. תודה, תודה. אפשר לך לפרק את האופנוע. זה צרות באות בצרורות. ככה זה עובד. שיירת הג'יפים השאירה לנו מלא מים. בשלב הזה זה בדיוק מה שהיינו צריכים. אנחנו בניוטרל? אנחנו מנסים להחזיר את השרשרת, אבל היא נראית קצרה מדי. משהו שם פשוט לא מסתדר. אנחנו בניוטרל, אתם בטוחים? היה בניוטרל, הוא השתנה. תחזיר גלגל. אבל ראית כמה? השיפצור שלושה מתקן. איזה סגירה יש לו לשרשרת? מה זה לא... יש לציין שהוא לא שם את השיפצור לעצמו, ראיתי מעשה. יש? תסתכל איזה נגע יש לו לשרשרת. שמירה תמיד מתוח. משהו לא הגיוני בשביל. אוקיי. דני, בוא לפתוח את זה, בסדר, כי זה תקוע, זה לא זז, השרשרת לא זז, זה ממש תקוע. זה הגלגל שיניים. יפה, אבל אנחנו בניוטרל. אז תורידו, תורידו וגם עם הקלאץ'. יכול להיות שאני... תיקח את זה רגע. הבעיה האמיתית התגלתה. השרשרת תקועה חזק על הגלגל שיניים הקדמי. המטרה עכשיו ברורה. לשחרר אותה כמה שיותר מהר לפני שהחושך ירד על המדבר. אבל אני צריך את זה שאני אוכל לסובב. לא, הפוך, רני, הפוך. למה? אנחנו רוצים אחורה. לא, הפוך. את זה אתה רוצה להוציא לשם. זה לשם. עכשיו. שתיים. הנה הגדול. יופי.
איפה הרינג הגדול? אני נותן פה ואני נותן פה. שנייה. במקביל, מכות. כן. כן. כן, 13. אז 13 יש לי גם בסר. שאתה מלא. מה את אומרת על המצות? נהנה, חוויה. באנו בשביל זה. באנו בשביל החוויה. נקבל חוויה. יאללה חברים, בוא נגרור, קדימה, שחררו את זה. תמשיך לדפיקות, חזק. די, מספיק. דקה. שוך חזק. רגע. מלא חורים כאלה. 1, 2, ו3. 1, 2, 3. יש שם חלקים. רגע. טוב. אנחנו מנטרלים שרשרת, מחזירים גלגל ועוברים לגרירות. לגמרי. אופציה אחת זה להתייחס לכל האירוע הזה באמת כחוויה, לא חושב שמישהו מכם אי פעם עבר אותו. אנחנו ניתן לברת להיות ראשון, מה שייקח זמן קיבינימט, אבל לפחות אנחנו נעשה לבן אדם טוב ונוציא לו את האופנוע מהשטח. בכל מקום שתהיה בו עלייה, אנחנו נתנפל 4-5 אנשים ונטיס אותו למעלה. אנחנו עוד רגע יורדים לחושך. מי שיכול לעבור למשקפיים שהן בהירות מעולה, משקפי שמש כבר אפשר להוריד. אני אהיה עם פנס ראש ואני אעיר קדימה. מי שהיה פה בחוצה הקודם זוכר, ברגע שהחושך יורד כולנו רוכבים יותר לאט ופתאום כל הבעיות אווירות נעלמות. אתם עוברים הכל. רואים הכל. מה שביום נראה לכם מפחיד ומלחיץ. מה? אין יותר לעקוף בחושך. כן. לא עוקפים, נוסעים בשערה. תשמעו חבר'ה, גם אם ייקח לנו 7 שעות, וזה לא ייקח 7 שעות. אנחנו 15 קילומטר מנוקדים, בסדר? אפילו קצת פחות. מעלה שפן לפנינו, אתם יכולים לקבל את החוויה של החיים שלכם. תראה איזה יפה אחי, מדהים. זו הפעם הראשונה שאני רוכב בלילה, ואם כבר פעם ראשונה, אז כמובן שזה קורה בשטח הכי קשה שאפשר. מקדימה גוררים את האופנוע התקול ובהמשך מחכה לנו מעלה שפן, שככל הנראה נפגוש אותו כבר בחושך. פעם ראשונה בחושך. כן. סבבה. יאללה. אנחנו על האופנועים מהבוקר, והעייפות כבר ניכרת על הפנים של כולם, אבל אף אחד לא מתלונן. כולם מגויסים למטרה אחת, להביא את האופנוע התקול לסוף המסלול.
מפחיד, אני לא רואה כלום. לחץ של זה. בשל פה? איך הצלחת לשחרר את זה בכלל? קמנו לבוקר חדש של רכיבה, קצת עייפים, אבל עם מוטיבציה בשמיים. הבשורה הטובה? האופנוע התקול תוקן על ידי אלון, והרוכב חוזר איתנו לשטח. עבורי זה גם זמן לסגור חשבון ישן. יש היום ירידה אחת שבפעם הקודמת עשתה לי חיים קשים, כשהייתי על אופנוע גדול הרבה יותר. זו הירידה שפעם שעברה לא הצלחתי לעשות עם הטנרה. גילה הלך להוציא את... מה קרה באופנוע? לא טבעי. זה תחיב, אז זה צריך פרק את הצד הזה. יש אנשים שחושבים שהם כבר בתאילנד. יש אנשים שעובדים. מה עושים? שהוא אמור להיות מבריק. זה מה שאת רואה. מה בהמשך אנחנו לא רואים.
אחרי עוד אופנוע תקול, ובגלל החום שכבר נהיה בלתי נסבל, החלטנו לקצר ולנסוע ישר לכאן, בלי להמשיך את המסלול. כך הסתיים לו יום הרכיבה האחרון שלי במסע. אנחנו נוסעים לנוח, לאכול משהו טוב, ומחר אני חוזר הביתה. אבל את החוויות שעברתי כאן אני לוקח איתי. בטוח שיחזור שוב למסע בשנה הבאה. תודה ענקית לכל מי שארגן ודאג, עשיתם אחלה עבודה. ולכם הצופים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון, שהצלחתי להעביר לכם את התחושות בדיוק כמו שהרגשתי אותם בעצמי. אם אהבתם, תירשמו לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. ביי בינתיים.